הפסגה אשר על פני חום, ויראו אדוני את כל הארץ, את הגלעד עדה, ואת כל מגדלים, ואת ימי צפיים ומשה, ואת כל המחרות, עד הים האחרון, ואת הנגב, ואת הכיכר, בקעת ירחון, מירת תמרים הצוהר, ויאמר אדוני אברהם, יצחק וליעקב, אמור לזרעך אתננה, הראיתי חברך, ושמה לא תעבור, וימות שם משה עבד אדוני, בארץ מואב, על פי אדוני, ויקבור אותו בגיא, בארץ מואב, מול בית פרעה, ולא ידע איש את קבורתו, עד היום הזה, ומשה בן 120 שנה במותו, לא חתנו ונס לאום, ויתמו בני ישראל את משה, ואבות מואב שלושים יום, ויתמו ימי בכי אבל משה, ויהושע בן נון מלא.